שלום, חזרתי מיוון וקניתי משם את הטאפו צ'יפס לייז הזה בטעם שמנת חמוצה ופלפל שחור. תראו איזה מגניב. אז מי שמבין יוונית, אז יש לו מה לקרוא. טוב, בוא ניתם. טוב, זה הטאפו צ'יפס שלנו. ממש מריחים את השמנת חמוצה. בוא ניתם. טאפו צ'יפס מאוד קרנצ'י, ממש מרגישים את השמנת חמוצה, ממש ממש חזק. ואתם רואים את הפלפל, לא מלא פלפל, עדין יחסית, דווקא מאוד טעים, ומי שאוהב שמנת חמוצה בכלל, אני מקווה שיביאו את הטעמים חדשים לארץ. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!